אתה יודע שאבא שלי בונה בתים ירוקים? ירוקים? כן, זו העבודה שלו. בכל בוקר הוא מכין את השנדוויצ'ים הכי טעימים בעולם וקופץ לעבודה. כשהוא מגיע לשם, התפקיד שלו הכי חשוב. הוא מסתכל טוב טוב שבונים מחומרים ירוקים טובים לסביבה. הוא בודק שבונים הכל כמו בתיאור. ואז הוא דואג שכל בית יקבל הכי הרבה אור שאפשר, כדי שהוא יחסוך חשמל. אבא שלי אומר שיום אחד כל העולם יהיה ירוק. אמרתי ירוק. למעשה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. שיכון ובינוי, חברת הנדלן והתשתיות הגדולה בישראל, מובילה ביצירת סביבת חיים בת קיימא, למעננו, ובעיקר למען עתיד ילדינו. שיכון ובינוי, כי העתיד נמצא בסביבה.